ראשונה ראיתי, נפגשתי פנים מול פנים ודיברתי עם איתך והתחלנו ללמוד תניה, ומאותו רגע משהו קרה, משהו התחיל לקרות, פתאום משהו ירד למציאות. ואיך אז אסף הרץ, שחקן מוכר, לרקוד עם כוכבים, סטיגל, וסטיגל, סיסו וסימחו, אמרו פה, תיאטרון. תיאטרון, הצגה שרצה 300 הצגות. הרבה הצגות שרצו. המון, זה המון. פתאום ברגע אחד, אומר לחבר'ה, שיהיו למלאכם. סיסו וסימחו, תפגשו אותי בישיבה. הדרך עליי עוברת דרך הישיבה. איך כל דבר כזה קורה? קודם כל זה קרה בשמחת תורה. אחרי כבר תקופה שהתחלתי ללמוד ו... ולעשות, ולהתחיל לשמור תורה ומצוות, ופתאום הדברים התחילו להתבהר, ובשמחת תורה, עם הכוחות של שמחת תורה, אז החלטתי שאני הולך על הריבר, מה שנקרא. שאני עוזב את המקום הזה ומתחיל להיכנס עד הסוף לעבודת השם. איך זה קורה? פשוט ככה. פשוט קורה. פשוט קורה. פשוט קורה. ואז מה? אתה מודיע בתיאטרון יום אחד בעיר שנגמרה, פיניטו לקומדיה. יש צחוקים ויש חלס. יש צחוקים ויש חלס. וזהו, מסיימים את העניין הזה, ותוך כדי אתה בעצם עושה גם איזשהו סוג של הסבה מקצועית, אם אפשר לקרוא לזה. כן, אני מגיל מאוד צעיר כותב מוזיקה. ומנגן, מלחין, שר. וזה תאמת, תמיד היה יותר קרוב אליי, כי זה דבר שאני יוצר בעצמי. אז היצירה הזאת היא תמיד רצה לצאת. אבל איכשהו גם הגעתי למשחק, בגיל 16 זה גם סיפור להתוועדות ארוכה, אבל זמננו קצר. ותמיד הייתי מוציא שירים והייתי עושה את זה, אבל המשחק לקח את רוב הנפח, זה מאוד הצליח, הייתי בכל המקומות האלה. ותמיד הייתי מוציא את השירים. אבל אמר לי איזה חבר, משהו יפה. אמר לי שתמיד היית מוציא את השירים, הדמות והשירים לא היו מתחברים. כאילו, בסופו של דבר השירים זה אתה הרבה יותר, כאילו הניגון הוא הקולמוס של הלב, נכון? מי אמר הרב רשב? אמר. אדמור הזקן. אז הניגון הוא הקולמוס של הלב. וזה תמיד הייתי מביא את הלב שלי ככה. מצד שני הייתי מופיע במקומות, בתור שחקן, יד הדמות, הייתי עושה, הייתי נראה אחרת לגמרי. וזה אף פעם לא תפס. תמיד זה, והיום אני מבין למה, כי כשהדמות לא מתחברת למה שמדבר, זה לא תופס. ועכשיו פתאום נעשה התהפכה הזה, ופתאום השירים פתאום מגיעים. איך תסביר? זה ההסבר היחידי שלי, שהדמות מתחילה להסתדר עם הבן אדם. אז הדמות מתחילה להתחבר, כן. והדמות הזאת היא נראית חבדניק. נראה כמו חבדניק מבית. ואחרי שמחת תורה בשוק הפשפשים, שכל שוק הפשפשים על הרגליים, אסף הרץ מודיע בתיאטרון יום אחד בעיר שהוא לא מגיע, ולגלות לכם, הוא מנסים לעשות לכבודו התאמות, נשנה משהו בתפקיד, נסדר לך את זה שלא תצטרך לבוא במגע עם נשים, כל מיני דברים, ואסף הרץ, חבר'ה, זה לא קשור, זה לא בשבילי, אני הפסקתי עם זה, זה לא קשור אליי, אני עובר שלב, נכון, זה בערך היה שיח. ומוכן במידה מסוימת לוותר על כל התופעה, דברי לוואי שמצטרפים לכל זה, ומחליט להיכנס לישיבה. ככה ביום אחד בעיר. ואסף בא, הולך ומגיע לישיבה. מגיע לישיבה, ישיבת רמת אביב. הרב יוסי גינסבורג היקר, וכן, נמצא שם. ופתאום נגיע לדבר העיקרי, שבשבילו הגענו, הפרשה. אז אחרי 3 שבועות שאני בישיבה,
עכשיו, אני אגיד לך את האמת, אני הגעתי לישיבה, כי פשוט, אם אנחנו קצת מתוועדים לחיים לחיים, הרב איתי, אוהב אותך מאוד, תודה לך על הכל. אני אחרי שנה איתך, כבר הבנתי שאני צריך לראות עוד משהו. עוד חסידים, עוד שלוחים. כל הזמן אני יודע, ועכשיו הוא בנאדם עסוק, כמה אני יכול להציק לו? בוא נלמד זה, בוא נלמד זה, בנאדם עסוק, הוא אומן גדול, עם תערוכות, גלריות, והכל קורה. התחלתי להרגיש קצת כמו נזקק. אז, וגם כל הזמן תפטפו לי, תלך לישיבה, תלך לישיבה, וכל פעם אמרתי, לא, עדיין לא שייך, לא שייך. ואז הגעתי לישיבה, ופתאום כבר נפתחו לי העיניים. פתאום יש הרבה, לא כמו איתי, כי אין תחליף, אבל יש מחליף. כל יהודי הוא יעלום, נכון, כל אחד מיוחד, אז פתאום יש עוד כמה, עוד טק, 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 אתה קולט שיש עוד, כל אחד יעלום. ואז אחרי, רק אחרי שלושה שבועות שאני שם בישיבה, אז שני חברים שלי מהישיבה, אחד מהם ביקש ממני להסיע אותם לשדה, הם נוסעים לרבה, אז בדרך לשדה, יוצאים ליוד שבט לרבה, ואני לא תכננתי לנסוע לרבה, כי אני רק, לא תכננתי, לא חשבתי על זה אפילו. ו... אוי, הנה. סיסו ושמחו. טוב, כן. המציאות נפלה, נשארה רק האשליה שקורית פה. כן. זה אולי כי אמרתי רבה בלי, רבה מלך שליטה. מלך המשיח. פסטיגל זה לא היה קורה. בדיוק, זה מה שחשבתי. זה לאט לאט. לא, יש קריסות גדולות, אבל... שם הקריסה זה קריסה רצינית, זה לא קטן. אבל מה, אבל זה היופי, בעזרת השם. זה היופי, נכון. זה היופי, בעזרת השם, אבל... נגיד, נכון, עכשיו היה גם את כל העניין עם בית המקדש, נכון, הרב גבאי? שאת בית המקדש ממה עשו? מכל העבודה זרה של העולם. עשו את בית מקדש. זהב, כסף ונחושת, כל העבודה זרה של העולם. אז זה, אני חושב, מאוד מאוד חשוב. אז זה המצלמה שלנו, אבל אם ניקח את העבודה זרה של מצלמות, וואלה, אתם יודעים איזה מצלמות יש? אפשר לעשות מזה בית מקדש. אפשר להתחיל בית המקדש השלישי ככה. זאת השם. עכשיו אפשר להגיד דברים שלא מצולמים, עכשיו זה הזמן. כן. זה בשתיים, זה בשתיים. מה? בשתיים, בהתוועדות. אז החבר'ה תשים לרבה. כן. ואסף הרץ. סך הכל נהג. נהג, נהג. חבר טוב. אז בדרך אני נוסע לשם, עוצרים אצל החבר, אבא שלו הכין סנדוויצ'ים, במקרה או שלא, הוא הכין 9 סנדוויצ'ים, מלא, הוא לא מבינים למה הוא הכין כל כך הרבה. הוא אומר, תהיו רעבים, תהיו רעבים. פתאום מתחילה צצה לי מחשבה לראש, למה שאני לא אסע? למה שאני לא אסע? מה אני צריך לעשות? אני צריך לדבר עם שני אנשים, אחד עם אמא, שלא תלחץ, אחד עם חבר שישמור לי לדירה, לדברים, יש עניינים. דבר עם שניהם, קבל את האישור, פותח אגרות קודש, הרבה כותב לי שמה, יוטט כיסלב, צריך לנסוע להתוודות במקום שלא היה בחיים. אני אומר, אוקיי, נסגר הסיפור. עכשיו אין לי כרטיס, צריך אישור של קורונה, צריך כל מיני עניינים, אבל אין, אנחנו נוסעים, לוקחים את הדברים, נוסעים. מגיעים לשם, מזמינים כרטיס, בדרך מסתדר, מפה, העניין עם עולה למטוס. עולה למטוס, ברוך השם, מגיע ל-770, בניו יורק הייתי, אבל בבית המקדש עוד לא הייתי. אבל אז, פותח את הדלתות, בעולם שממנו אני מגיע, הכי קרוב לזה, זה עולם הקוסמים של הארי פוטר. כן? אני לא יודע מי מכיר, אבל זה עולם מקביל. פותח את הדלתות, החברים שלי אומרים לי, יאללה, קולה, נותן קולה, בכניסה ל-770, ובאמת, ברוך השם, הרבה לא נשאר חייב,
עכשיו שלא תחשבו שהכל היה אורות, למה אני מגיע עם אורות גדולים, ישר ידוע שחבד זה לא פינת ליטוף, ישר כמה סתירות, לכי, ככה שאני אגיע לשבת, ככה יוריד את כל האף, ואת כל השטויות שיש לי בראש, גם שאני חושב שאני מושלם, ושאני כזה בן אדם טוב, עדיין תוריד, כל טוב, תדע איפה אתה נמצא. בוא נגיד שבשישי אני יושב מול הכיסא של הרבה, בתפילה, לפני קבלת שבת, בוא נגיד שלא יצא, התחלתי להתפלל שחריס, לפני קבלת שבת, בוכה לרבה, וברוך השם, כל הדברים שם, הכל היה פלא עצום, וגם פיצוץ הפרשה, האמת שזה גם עניין. אז בעצם הפרשה... פיצוץ הפרשה. אז בעצם אתה זוכה לפרסום יותר מלרקוד עם כוכבים. יותר מלרקוד עם כוכבים, זה הכי קטע. כי אני באמת לא חיפשתי לעשות שום דבר. לאט לאט. אנחנו עושים, אני פועל על המוזיקה שלי, על העניינים שלי, על הדברים, אבל... עושה הברגה הפוכה. שמעתי פעם סיפור של הרבי על הברגה הפוכה. נתחיל ממך, והעולם משתנה. אילו... אז שנייה לפני שאנחנו חוזרים מהמטוס, ככה בהרגשת הלב, אני מעלה פוסט עם תמונה של הרבה, קצת ממה שככה חוויתי ב-770. עולה למטוס, 20 שעות של טיסה, היה עוד הצירה בדרך, נוחת, פותח את הטלפון, מבול של הודעות, שיחות, בקשות, עניינים, שלא היה כדוגמתו, וברוך השם, אתה יודע, אתה קולט שעכשיו אני עושה מוזיקה, כן, אבל אני בדיוק הוצאתי שיר עם קליפ שמתאר בדיוק את המסע, אבל אתה יודע, אני לא חיפש לפרסם אותו, כי אני בן אדם שפועל, אני כן מחפש לפרסם אותו, אבל יש גבול לכמות היכולת שאתה יכול לעשות, אני מפעל, בעזרת השם שנהיה. אז אני מעלה שירים ורוצה לגעת כל פעם ביהודי אחד אחר או כל בן אדם ופתאום הרבה בעוקף לך את כל העולם רק בזה שאיפה הולך תבין ובום ומנחית את הכל ככה בלי וברגע שהרבה מנחית את הכל או אולי מרים את הכל למעלה אז איך אנשים מגיבים? אנשים מתחילים, אוי ואבוי, אסף הרץ. בדיוק הפוך. קדיש היה עליך, לא היה, מה... מה שמדהים שזה בדיוק הפוך. כמות הקידוש השם שקיבלתי בהודעות והחיוביות של עם ישראל, הגילוי זה דבר שהוא קודם כל מאוד מרגש, הוא מרחיב את הלב ו... והמציאות משתנה. המציאות משתנה, אנשים קרובים אליי, אנשים רחוקים ממני. היום אמא שלי, אני אגיד משהו אישי, הנה אמא תורה, היום אמא שלי באה אליי מעצמה, אני לא מדבר איתה על הדברים האלה בכלל. והרי להורים הכי קשה עם מהלכים מאוד קיצוניים, לא קיצוני. אבל היא באה אליי היום ואומרת לי, אסף, אני רוצה להתחיל לשמור שבת. זה לא שאני עכשיו אמרתי לה משהו, אנחנו רק מתנהלים. כי אין מה לעשות. כתוב לנו כמה סחירות שאנחנו צריכים לזכור. אבל עכשיו שתי סחירות שעולות לי עם כל פורים וזה שאני לומד בישיבה. ומשהו שלמדנו, אבל הסחירה הראשונה הבסיסית, לזכור את יציאת מצרים. כל הזמן לזכור את יציאת מצרים. זה מאוד... לנו זה ברור, אבל יש באמת את המקום הזה של מצרים גם היום וגם לתמיד, זה לא, ובעזרת השם בגאולה זה כבר לא יהיה. אבל המקום שאתה עבד לו, ליקום הזה שאנחנו עבדים לו, לעולם, העולם, העלם הזה, ואז שאתה גם קצת יוצא ממצרים, אז לזכור את המלאק ולהחריב אותו, את המקום הזה שיוצא, רואה כבר את האור, רואה את הרבה, רואה את העניין, ואז הוא אומר לך, אתה לא חייב עד הסוף. זה, יש עולם, עדיין צריך להתנהל בצורה מסוימת בעולם, צריך לעשות כל מיני דברים, צריך... אבל אתה הולך עם זה עד הסוף, ואתה רואה, כי בסופו של דבר,
הרב הוא מעל העולם. והקדוש ברוך הוא, וכל העניינים. ובסופו של דבר, הוא דיבר פה מקודם הרב על, על, על לעבוד את השם, שהוא אומר בסופו של דבר, לא ב... לעבוד את השם, נכון. אבל חשוב באמת בשמחה. להיות באמת שמח וגם להראות שזה מקום שהוא שמח. אני, הפעם ראשונה שנפגשנו, מתי הייתה? בארוחת שישי, אצל הרב גבא, הגעתי פעם ראשונה בארוחת שישי. עכשיו נזכרתי, זה לפני התניה. נפגשנו בארוחת שישי, ואז ראיתי ארוחת שישי של יהודים, פעם ראשונה בחיים, של יהודים של הרבה נקרא לזה, ושל שמחה, עם הילדים, ועם המשקה, ושנייה אחת זה לא זז, ונשארים ומדברים תורה, ומדברים אמת, וישר נפתח לי, ואמרתי, אני חייב לספר לחברים שלי, יש מקום שאתה יכול לשבת בו, ליהנות, לשמוח, להיות עם המשפחה שלך, להגיע לרמת התרוממות מאוד מאוד גבוהה, כמו שלפני זה אתה מגיע רק שכולם הולכים הצידה ועושים הפקרות, מה שנקרא, כאילו למה שותים בעולם הרגיל, למה שותים, כדי לאבד את עצמך, למה אנחנו שותים משקה? נתחבר. בדיוק, ועם זה אפשר לעשות עם כולם. אז כולם מוזמנים. הקונגרס. חי המלך המשיח. חי המלך המשיח. חי. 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 חי.